כמו מחבל, זה הספיק לשתינו ולעוד אחת. שרלוטה, אני באתי להגיד לך, אני לא יכולה, היום אני עסוקה. אבל אמרתי שהיום את פנויה, מה עכשיו? אני חייבת לנסוע לירושלים. מה יש לך בירושלים? יש לי הפגנה. הפגנה של הפגנות. אנחנו עושות את זה היום וגמרנו. חוץ מזה, לא תמצאי שם אף אחד, אז מה את רצה? מה קפץ עלייך היום? 80 שנה את אוכה את זה, אם היית באמת רוצה למות היית כבר מזמן. היום, דווקא היום, היום יש לי הפגנה. בחרת ביום בלי לשאול אותי. חשבתי לעשות לך הפתעה. הפתעה? אולי אני עסוקה, אולי יש לי סידורים? אני אחליט מתי רע לי. את לא נוסעת לשום הפגנה. בעוד שעה אני זזה. אבל אני לא יכולה להתאבד לבד. אני לא יכולה, אז תחכי לי, מחר אני חוזרת. אני לא יכולה להתאבד לבד, את הבטחת לי. את הבטחת. תחכי לי עד מחר ואת תחכי. כבר החלטנו, ואת הבטחת. את הבטחת לי. יום חמישי זה לא יום טוב למות. יום שישי יותר טוב? אכפת לך לחכות עוד יום, אולי יקרה משהו. שום דבר לא יקרה. כל אותו הדבר. מה אתה יושב ומסתכלת? תעשה משהו! תצחקי עליו, הוא לא אשם. נכון שאתה מבין אותי? יש לי רעיון, תעשה חזרה. אם תצליח? היא תצליח עלינו. חייבת, טוב, תמותי השימוש. ואותך? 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 אותך, ואותך, אותך, ואותך, ואותך, אותך, רות, אל תפחיד, זה לא מגיע לה. אנחנו באמת מפחידות אותך? רועדת, אני לא אתרוף אותך. אף אחד לא מכריח אותך, למות, אף אחד לא מאשים אותך בשום דבר. גילה, שהחיים שלך לא מעניינים אף אחד. ועל העיניים והעברות שלה. אתה לא יכול להביא שום דבר אותה, אפילו האדמה לא זזה. אז היא מסכנה. הנה, תקן חולות, אני נראית מסוכנת? אני נראית לכם מסוכנת? אז די, רות, מספיק. אולי אנחנו נפלא שרלוטה, אני לא יכולה את זה, הפגנה חשובה לי שיש לי עוד פעם. לא נהיית ראש הממשלה? אני חייבת להיות שם, חוץ מזה. מה? שכחת. מה שכחת? אני חושבת שיש לי עדיין תוכניות. שום תוכניות. הכל אבוד. תסתכלי. אני אפול מהכיסא הזה. ואת תפלי מהכיסא הזה. שרלוטה! מה את אומרת? עלי כבר מהכיסא. שרלוטה, יש לי משהו להגיד לך. הכל כבר אבוד, רות. שרלוטה, אל תכנסי, אבל משהו לך. פנטזיות. יודעת, אני מרגישה את זה בבטן. מה יש לך בבטן? התרגשות. הכל כבר אבוד, רות. תפסיקי לחלום. תעשי לי טובה. לפני שאת מפעילה את הטייק, תביאי יין, אני רוצה לשתות לזה. איזה התרגשות יש לי בבטן. מה יש? מה השמחה? אני מתחתנת. לא. איתו? אני מעדיפה לא לדבר לפני שהיה פה לכלוך. שבת זה לא מילה. את מנובה עליה, לא הגינה שם צריכה ועלה עובש. את צריכה שמש. או יום אחד תמותי ברחוב הזה, אף אחד לא יזכור. אני הייתה עץ על שמי. חבל עליו. אוי, כמה סקנה, איזה פרצוף יש לך כמו קצה. על החיים הקטנים שלה, תעשי לי איבוד ולא עושה שום דבר כמו בלון. איפה שרלוטה? איפה שרלוטה? איפה שרלוטה? אין שרלוטה, אין. יאללה, הייתה לה אהבה חצי שנה. בעל ישן שמת, אח בגולה, אמא בירושלים, וזהו. ואיפה היא גרה? בגטו. ומה היא עשתה כל היום בלבלת המוח? למי? לחברה הקטנה שלה שגרה בסוף המסדרון. מהכיסא הזה אני לא יורדת. צריך לשים אותך בוויטרינה. מתחילה עם חכמות? אני לא אסלח לך. לצלם ולעשות פה. לכי תביאי כבר יין. מה השעה? מה השעה?
מה זה חשוב? מה השעה? מה? ב5:30 יש לי טרמפ. לא תעשי לי את זה. את לא תשאירי אותי ככה. אולי תבואי איתי לירושלים. השתגעת? כשסוף סוף יש לי חבר'ה שאני אסע לירושלים? תבואי לירושלים? אני כבר קצת נורא. תפסיקי לשגע אותי, לכי תביא יין, אני רוצה לשתות, לשמוע את השיר שחיבית לי, לבכות בשביל כל השנים האלה שלא בכית לי. אני לא אחכה כאן. תביא יין ותעלה על כיסא כמו שתכננו. רות, אני אעשה חזרה. גדול במשל. אני לא בזבוז, אני טעות. תראי, יום אחד תרצי למות ולא יהיה לך עם יד, תאכלי את עצמך. אני כבר אמצא. בינתיים יש לי תוכניות. אבל מה כמה תוכניות? לפני שבוע לא היו לך שום תוכניות. אני רוצה לחיות עוד קצת. עוד קצת, שרלוטה. כמה קצת? מתי את חוזרת? בקיץ. בקיץ, אני לא אהיה. אני אהיה